שלום לכל המאזינים, אנחנו פותחים כאן את הפרק הראשון בסדרת שיחות משותפות של עירית איילון ושלי. אני ארז וקסמן, מטפל ומלווה תהליכי ריפוי כבר שנים רבות, עוסק בקשר שבין קונפליקטים רגשיים המובילים למחלות, וביכולת של האדם להיזכר בעתיד הבריא והבהיר שלו. לצידי נמצאת עירית איילון, חברה ואחות למסע. היא היוצרת ומייסדת של סדנת הוויקנד להתפתחות אישית ושינוי חיים. לעירית יש יכולת לראות בשניות את מה שאחרים מסתובבים סביבו חודשים, ולחתוך ישר אל לב העניין. היא משלבת אינטואיציה גבוהה עם חשיבה אסטרטגית קרה, שילוב נדיר שבו אין מקום לרעש מיותר, אלא רק לאחריות ותוצאה. סדרת השיחות הזו צמחה מתהליכי חיים, שכל אחד מאיתנו פגש דרך הקהילה שלו. במפגשים נדבר על חוויית צף מוות, על מחלה לא כטעות, אלא כביטוי של קונפליקט רגשי שלא קיבל מקום. נדבר על הרגעים שבהם החיים עוצרים ומזמינים אותנו לתנועה חדשה. זו שיחה בין שני אנשים שפגשו קצוות וחזרו לכאן עם הקשבה בהירה יותר למה שמבקש להתרחש עכשיו. שלום עירית, מה שלומך? אהלן ארז, מה שלומך? כמה כיף לפתוח את הפודקאסט שכל כך חיכינו לו. והנה אנחנו עכשיו מתכנסים ביום חורפי כזה, אחרי כוס תה חם. ואני רוצה ככה לשתף אותך, בתקופה האחרונה פרסמתי 3 פוסטים בפייסבוק שלי, מין סוג של פנייה אישית כזה לקהילה, על חוויית צף מוות שעברתי 3 פעמים בחיי. וזה עורר הדים מאוד מאוד גדולים, ואני יודע וזוכר, שאת גם לא מרבה לספר על זה, שגם את עברת חוויית צף מוות מאוד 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 מיוחדת. אז אני בטוח שהמאזינים פה ישמחו רגע לשמוע איך את הרגשת, מה קרה שם? אז לי הייתה שם חוויה שאני קוראת לה עירית עד החוויה הזאת של צף מוות ואחריה. אני חושבת שכמעט כל דבר שהיה שם בחיים שלי לפני, ברמת המודעות, תודעה, הבנה, התייחסות לחיים, קיבל תפנית מטורפת מאותו אירוע. אני אספר ממש קצר, הרגשתי מאוד לא טוב, וזמן קצר ממש אחר כך אני מרגישה את המושג פחד מוות, וממש כמה שניות אחרי זה רגע מתבוננת ורואה שאני בעצם מרחפת ומסתכלת עליי. נעדרת כל תחושת שייכות של, אני מבינה לגמרי, מי נמצא שם, אבל אין שם שום שייכות רגשית לאירוע. מרגישה מאוד מחוברת, עטופה, מאוד נעים, מאוד שלב. ויש שם בעיקר 2 דברים שקורים. אחד זה הבנה שאני לא במקום המדויק של החיים שלי. ו2, איזושהי הבנה, זה אפילו יותר מהבנה, זה ידיעה שאני מוזמנת לקבל החלטה. זה בעצם כאילו את אומרת שיש סיבה למה זה פוגש אותך בדיוק אז? לגמרי. אני חושבת הדבר הראשון שהבנתי, זה למה זה, אני בעצם שאלתי תמיד את השאלה, למה זה קרה לי? למה בכלל, למה פגשתי אירוע כזה בחיים? שאני לא חושבת, אני ואתה מדברים את אותה שפה, שאומרת שכל מה שקורה לנו, אנחנו מוזמנים רגע להבין למה זה קרה, ושום דבר בחיים לא קורה סתם, אין שום דבר סתם, אתה מסכים איתי? כן, זו תוכנית, אני קורא לה תוכנית קבועה מראש. קשה לאנשים להבין שבעצם, אם אתה רואה אחורה שדברים באים בסייקלים, והם חוזרים כל פעם בשנים, והם יודעים שאם הם לא יעשו את התהליך זה ימשיך, אז קשה להם להבין. יכולה להבין שקשה להם, כן. יכולה להבין. קודם כל בכלל להבין שאני פתאום אחראי על כל מה שקורה לי, גם על הטוב וגם על הפחות טוב, זה אירוע שצריך רגע להסכים לו, ולהיות שם בתוך תהליך של לקבל אותו. אבל נחזור רגע להבנה שלי, אני חושבת שפעם ראשונה בחיים התחלתי להתעסק עם כל המימד הזה של כל מה שהעיניים שלנו אולי לא רואות. להבין שחוץ מהעובדות הייתי אדם הכי לוגי בעולם, אתה מכיר אותי כבר הרבה מאוד שנים. אדם מאוד ענייני, מאוד פרקטי, מתעסקת רק בעובדות, רק במה שקורה. לא היה שם שום מקום לשום דבר אחר בחיי. ופתאום אני פוגשת אירוע שאני לא יכולה להתכחש לו. שבה הוא נלקחת השליטה? גם, וגם פתאום אתה אומר לעצמך, בוא'נה, מה קורה פה? הרי אני רואה אותי
גם ביררתי אחר כך, אחרי שחזרתי לגוף, גם ביררתי את כל השלבים, האם זה מה שקרה, ענו לי כן, האם זה מה זאת אומרת, אני גם מוודא שאני לא השתגעתי, כי הייתי, אתה יודע, גם ישר סיפרתי לעצמי, פשוט השתגעת. בעצם את אומרת, אני יצאתי, ראיתי נגיד למטה, את מי ראית שם? מי את היה? אבי, את הבן זוג שלי, את הבת שלי, את אנשי המד"א עובדים עליי, ראיתי מה מזריקים לי, שמעתי מה הם אומרים, ראיתי הכל. ובעצם כשאת פוקחת עיניים אחרי האירוע, את מספרת, אני מניח, לבטח. לא מיד. קודם כל, חוזר לי הפחד הכי גדול פתאום. הפחד מה? של מוות? כי פתאום אני מרגישה חזרת הגוף שלי, את הרגשות שלי, ופתאום אני זוכרת כל מה שקרה, ואני לא מעיזה להגיד לאף אחד כלום. אני בקושי מעיזה להגיד את זה לעצמי. כי למה? כי מה פתאום עירית איילון? מה זה השטויות האלה? מה זה איזה שטויות? הסתכלת מלמעלה, ריחפנו, יאללה, מה זה הקשקוש הזה? ומתי את מתחילה לבדוק רגע, לראות שבאמת אולי... אז אני אומרת לעצמי, טוב, אני הרי לא יכולתי להמציא לכאלה פרטים כזה דבר, אבל את יודעת מה? בואי תבדקי. אני אומרת לעצמי. ואני שואלת את אבי, תגיד לי, בשלב מסוים קרה כך וכך? הוא אמר לי, כן. והמשפט הראשון שלו אמר, תגידי, מה, את היית ערה? אמרתי לו, לא הייתי ערה, אבל פשוט ראיתי הכל. ואז הוא אמר, מה זאת אומרת? אמרתי לו, תשמע, אני קודם כל מבררת את זה עדיין עם עצמי, ואני באמת נסה להבין מה היה פה. מאותו רגע, קדימה, אני הולכת לעבור מסע של גילוי והבנה יותר לעומק שכל מה שחוויתי. פשוט נגלה לי סוג של מרחב, התפתחות שעד אותו רגע לא הייתי מחוברת אליו בשום צורה, ואני כמו אני, כשמשהו נפתח בפניי, אני חייבת רגע למצוא לו הסבר לוגי, וחיפשתי את האדם שבעיניי ייצג לוגיקה, קוראים לו פרופסור בריין וייס, פסיכיאטר מאוד ידוע, דוקטור מייקל ניוטון, והחלטתי שאני נוסעת לפגוש אותו. באיפה? בניו יורק? בניו יורק, בגרייט נק. לא יכולתי לפגוש אותו כי הוא כבר לא קיבל אנשים באופן פרטי, אבל פגשתי את דוקטור קרוין, שהוא אחד המורים הגדולים שלו, ויצאתי איתו למסע ביחד עם קבוצת אנשים נוספת, של פעם ראשונה בחיי שהתחלתי להבין ולשמוע מושגים שמעולם לפני כן לא ידעתי ולא פגשתי, והתחלתי לבדוק את הנושא הזה לעומק, ממש למדתי אותו במשך מספר חודשים לעומק, ושוב מאז עברו 27 שנים עוד מעט, ואני עדיין לומדת, חוקרת מדי פעם את התובנות שיש מאחורי אירועים שגורמים לנו רגע לצאת מהמרחב הפיזי הרגיל, ולהבין שבסוף יש לכולנו סיפור מאיפה באנו ולאן אנחנו הולכים. וזה אפשר לי להתבונן על כל מה שאני עושה בחיי. אני לא עוסקת בזה באופן ישיר, אני לא מתעסקת עם הנושא הזה בדרך שבה אני עובדת. שם אבל בקורס נגיד נפגשתי עם עוד אנשים שחוו חוויות דומות? כולם, וכולם היו מטפלים. כל מי שהיה בקורס היה מטפל. פגשת אנשים מהצד השני. לגמרי. מהקצוות, לצורך כן, אבל אף אחד מהם לא היה ירוק כמוני. כולם שם היו מאוד מפותחים ומדברים את השפה. הרגשתי כמו תלמידה שהגיעה פתאום לאיזשהו קורס באוניברסיטה, שהיא לא סיימה עדיין כיתה א'. זו הייתה שפה מאוד שגורה. אנשים שם כולם ידעו לספר באופן הכי טבעי לגמרי של התהליכים שהם עברו. בעיקר דיברו על כך של למה זה הגיע, מה הם למדו, מה הם עדיין לא הבינו, מה הם אמורים לעשות. אני הייתי כמו איזה עליזה בארץ הפלאות כזאת, פתאום אני פוגשת חומרים, וגם מי שהיה שם לצידי, זה כולם מטפלים, פסיכולוגים קליניים, פסיכיאטרים, אנשים מאוד רציניים, שבחיים שלהם מתפקדים כמטפלים ומטפלים באנשים, ובעזרתם, אני חייבת לומר, בעזרתם הלכתי צעדים מאוד מאוד זהירים ומדודים בהתחלה, וכל דבר בחנתי, אני אדם מאוד סקפטי, והייתי לפחות, ולאט לאט התחלתי להבין שיש פה כל כך הרבה דברים שאני לא יודעת. וזה פתח לי עולם. אבל זה קצת יותר עמוק אצלך לדעתי, לא? לגמרי. כי הרי בן אדם יש מחקרים שמראים שכשאנשים יוצאים ב-near death experience, חוויית סף מוות, הם חוזרים עם יכולות אחרות. נכון. ודווקא אני חושב שהאירוע הזה פתח את היכולת האחרת שלך, שעד היום בעצם את עובדת איתה. נכון. אולי אפילו לא יכולת אחת, זה כמה יכולות לצורך העניין. אז האירוע הזה, כמו שאמרתי, הוא היה אירוע של מתנה אחת ענקית בהרבה מאוד מובנים, אבל אחד מהדברים
שבעקבות המתנה הזאת פיתחתי גם כדרך עבודה עם אנשים, זה היכולת שלי לזהות בצורה יחסית מאוד מהירה. בסדנת הוויקנד שאני מעבירה, אחד מהדברים שאני משתמשת היום, לא רק היום, כבר 26 שנים, ביכולות מאוד מאוד מדויקות, שבהן אני יכולה לפגוש את אותו אדם, את אותה נשמה, בגרסה הכי שווה שלה. שזה אומר שאני יוכל רגע לראות, להתבונן באדם הזה שיהיה מולי, ולראות את כל מלוא הפוטנציאלים שביכולתו, הם חלק מהתסריט שלו, חלק מהמסע שלו, ואם הוא רק ירצה מספיק, הוא יוכל להגיע לכל אחד מאותם פוטנציאלים שנמצאים אצלו. זה מזכיר מחקר שעשו על פעילות מקדימה מנבט, זה נקרא. זה מה שנקרא PAA באנגלית, זה Predictive Anticipatory Activity. אוקיי. עכשיו, עשו מלא מחקרים על זה, ממש יש לדעתי בין, אני חושב שזה 40 מחקרים, שרואים היום, מבינים בעצם, הם עשו מחקר על 10 שניות קדימה, שיש אנשים שבאמת יכולים היום לקפוץ קדימה לעתיד, ולהביא את העתיד להווה. וזה בעצם מה שאת מתארת כרגע, זה מין סוג של יכולת שנקראת PAA, שאת כאילו יודעת לחזות את הפוטנציאל, במידה והוא ישתנה על בסיס מה שאת הולכת ללמד אותו. או שהוא ילמד, או שהוא, קודם כל הוא צריך בכלל להסכים. אני אומרת שכדי שאדם יקרה משהו בחיים שלך, אחד, אתה צריך קודם כל מאוד מאוד לרצות אותו. 2, להבין שלא משנה מה תעשה בחייך, לעולם תצטרך לשלם מחירים מסוימים. ו3, זה להתחיל לפעול. בסוף, אני אוכל לראות את האדם הזה, במלוא הפוטנציאל שלו, עוד לפני שבכלל הוא התחיל. זה בא לך אבל מולו כמו תחושה מוקדמת? לא, ידיעה. כבר את רואה אותו. ידיעה. את רואה את זה כבר מתקיים אצלו. אני אגיד לך מה עוד יש במקביל מיד ביחד עם זה, אני אוכל לראות את כל אותם מגבלות שהאדם הזה שם לעצמו מגיל מאוד מאוד קטן ועד היום, שמתבטאות בממש מגבלות שעוצרות אותו מלממש את הפוטנציאל הזה, בכל מיני אמונות מגבילות, בפחדים, באיזה שהם חוויות שהוא חווה, והוא מנציח אותם כחוויות פחות טובות, וקשה לו לטפס רגע מעבר לזה, ולייצר שם משהו חדש בחייו, אבל לפגוש שם את אותה נשמה, במלוא האור שלה, במלוא הגוונים שלה, במלוא הפוטנציאל שלה, ולדעת שאם האדם הזה רק יסכים או ירצה, זה בעצם קודם ירצה ואז יסכים, כל דבר שנמצא בתוך הרשימות האלה בחיים שלך, תוכל לממש. את יודעת, במחקר הזה של ה-PAA, החוקרים שם ניסו להציע בסוף המחקר, אחרי איזה מחקר של 36 שנה, עם 40 מחקרים שונים שהפגישו את כולם ברגע אחד, ואז הם שאלו אם יש אפשרות לפתח כלי חישה לפעילות מקדימה שמנבט. למשל, לא יודע מה, הם לקחו, אם אפשר להגן על חיילים בדרך כזו, שהחייל ירגיש תחושת בטן, למש לאמן את זה אצלו. אז יש לי שאלה, האם את יכולה, נגיד, אצלך בסדנה, להעניק להם את המתנה הזאת, או חלק מהמתנה שאת קיבלת, בשביל שהם ירגישו את זה, נגיד, להמשך הדרך שלהם. אני אסביר. קודם כל, אני חושבת ששנינו מדברים על אותו דבר, וכדי שנוכל רגע להנגיש את זה לכל המאזינים שלנו, אנחנו מדברים על אינטואיציה. אפשר לשים לשם כל מיני משפטים ומילים שמתארים את האינטואיציה, אבל זאת אינטואיציה, שהיא מאוד מחודדת, ורגע נקייה מכל אגו, רצון, אלא פשוט רגע איזושהי ידיעה של פוטנציאל שיכול להתגלם בתוך אותו אדם. האם אדם, קודם כל אני בטוחה שכל מאזין שמקשיב לנו כרגע, יודע שלפחות פעם אחת בחייו, ובעיניי כנראה הרבה יותר, הייתה לו ידיעה מקדימה, אני שואלת אתכם המאזינים, האם קרה לכם בחייכם, שפשוט ידעתם משהו, פשוט ידעתם, בלי שהיה לכם שם שום סימוכין עובדתי, שהנושא א' או ב' שכרגע אתם מוזמנים לחשוב עליו, יקרה. אני שואלת את זה בסדנה, את האנשים שלי, 100% מהאנשים אומרים, ברור שהיה לי כזה דבר. ומתי בעצם יכול להתרחש כזה סינכרון של ידיעה, של אינטואיציה מאוד מחודדת? אז קודם כל, התנאי הראשון הוא, זה שאני רגע מסכים להקשיב
אולי לדברים שאני לא תמיד רואה אותם בעיניים ומבין שאלה הן העובדות. הרבה פעמים יש לי פשוט תחושה, אני עובדת עם לא מעט אנשי עסקים, שהרבה מאוד מהעסקים שלהם, הם עושים על פי תחושה. למה עשית את העסק הזה? למה התחברת? למה השקעת? כי ידעתי, פשוט ידעתי. אז האם אפשר לחדד את האינטואיציה? כן. קודם כל, המודעות שאני התחלתי בה, זה להבין שיש מרחב שלם שבו אני לא יודע שאני לא יודע. כי אנחנו חיים במה שאני יודע שאני יודע, במה שאני יודע שאני לא יודע, אבל יש עולם שלם של כל מה שאני לא יודע שאני לא... אז קודם כל אני צריך להסכים בכלל, להבין... בלי להבין דבר. ובלי להבין. אגב, יש לא מעט מקומות, כמו שאתה מדבר על המחקרים, וספרים שאנשים יכולים ללכת ולפגוש, ואני גם אומר לך יותר מזה, כל ספרי הזוהר, אתה יודע את זה יותר טוב ממני, מדברים את כל התורה החדשה, היא כבר כל כך חדשה, אבל ממש. דיברו על זה לפני אלפי שנים. נכון שזה לא היה מונגש, אבל שם כל הספרים המוצפנים האלה מדברים על כל הידע הזה. אתה בוודאי יודע על מה אני מדברת. אז היום הרבה אנשים מנגישים את זה, למשל, בוא נדבר על תחום שמאוד קרוב אליך, למשל יש את פרופסור אבן אלכסנדר, שכתב את הספר הוכחה לגן עדן. פרופסור אבן אלכסנדר היה נירוכירורג, האדם הכי אנליטי ולוגי שיש, שחווה חוויית סף מוות, אחר כך הוא היה מחוסר הכרה במשך לא מעט זמן, ומה שהוא פגש בזמן הזה מתואר בתוך הספר שלו, ואחד מהדברים, אגב, כל מי שרוצה להכיר את הרופא הזה, אז הוא מופיע כמובן ביוטיוב, יש לו, היום הוא הפך להיות סוג של, לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל אדם סלב אבל שמספר את הסיפור שלו, ודרך זה מאפשר לאנשים רגע לפגוש את כל מה שהם לא יודעים שהם לא יודעים. אז יש לא מעט אנשים שפגשו את החוויה הזאת, וזה לקח אותם למקום אחר לגמרי בחיים. אותי, זה לקח ממקום של אדם מאוד מאוד לוגי, עובדתי, למקום שבו, לא משנה מה הסיטואציה שאני פוגשת, אני לעולם יודעת שיש שם עוד לא מעט משתנים, שצריכים רגע להקשיב להם, לקחת אותם בחשבון. אבל יש לי תחושה שכשאת יצאת, את חזרת עם פחות פחד. ואני אתן לך שתי דוגמאות על מקרים, אולי אחר כך גם נדבר קצת על המקרים שלי, אבל יוסי שריד, שהוא, בן אדם מאוד מאוד לוגי, יצא במוות קליני, והוא ראה את אותה תופעה כמו שאת ראית, הוא ראה את עצמו מחוץ לגוף, הוא ראה את הילדים בוכים עליו, הוא מתאר את זה כמשהו של חוויה מאוד נעימה, חום אדיר, הציף אותו, אבל הוא חזר ולא עשה עם זה כלום, גם לא דיבר עם זה עם אף אחד. כלומר, אני לא בטוח שהוא חזר עם איזושהי יכולת, כי האמונה היא העניין בלדעת שיש לך את היכולת. כמו ישראל סגל, היה כתב בערוץ אחד מאוד מפורסם, הוא היה בעל תשובה שחזר בשאלה, וטען שהכל זה שטויות, והכל סקפטי, והכל היה כאילו, הוא לא היה בכלל בכיוון, ואז הוא מקבל יום אחד דום לב, ומגיע לחוויית מוות קליני. והוא חוזר משם ומספר לכולם, היה לו צורך אדיר בלספר מה הוא ראה שם, ולהגיד ולבסס את מה שהוא אמר על זה אני לא האמנתי, אני הייתי סקפטי, אני הייתי בן אדם שלא מאמין, אפילו בזתי לזה, אבל ברגע שכאילו הגעתי, הוא טען כאילו כמו שהוא הגיע לגן עדן, אני אמרתי בחוויית מוות שלי, זה שכשהגעתי לשם, הבנתי ששם זה באמת גן עדן ופה זה הגיהנום. מסכימה. וכשהוא בא לספר את הסיפור, הוא נשאר פה לדעתי איזה חצי שנה, קיבל דום לב והלך. אבל הוא בא לזה. עכשיו, את ואני, בגלל הקהילות שלנו, רוצים לעשות את זה קצת אחרת. אנחנו רוצים להנגיש את זה בדרך שונה. נכון. להסביר שלא צריך לפחד מהמוות. גם. אני רגע רוצה להגיד לך משהו על יוסי שריד. זה בדיוק מה שאני מדברת על הנושא של הפוטנציאלים. בסוף הייתה לו בחירה. הוא יכול שהוא לקח משהו לעצמו, שזה לא היה חלק מהרצון שלו, מהתוכנית שלו לשתף עם אחרים. יכול להיות שזו הייתה שם איזושהי חוויה שבאה ללמד רק אותו משהו, לפתח אותו משהו. אני לא חושבת שהדבר הזה הוא נכון, הדרך שבה אחד זה קורה, שניים, מה אנשים עושים בעקבות זה, היא נכונה לכולם. אני חושבת שכל אחד רגע הולך ולוקח את המתנות האלה לדרך שלו.
לפוטנציאלים של הדרך שלו, ואני בטח לא יודעת מה היה הפוטנציאל שלו באירוע, או למה זה הגיע לחיים שלו. אני כן יודעת לספר עליי, ואתה בטח יכול לספר עליך, שהאירוע הזה, אגב, אני לא מתעסקת איתו ביום יום, זה לא איזשהו מוטיב שאני עובדת איתו, מדברת עליו בתוך, ממש לא. אבל האם זו הייתה נקודת מפנה מטורפת בחיים שלי? כן. האם בעקבות זה התחדדו הרבה מאוד חושים שקודם השתמשתי בהם ברמה מסוימת ואחר כך אני משתמשת בהם ברמה אחרת לגמרי? כן. האם אני יכולה לעזור לאנשים היום בכלים נוספים שקודם היו אולי פחות מחודדים? כן, אבל הם לא מתעסקים בשום צורה בחוויה הזאת. אני רק משתפת את זה כי בסוף אחד מהדברים שלי קרו זה שאני חוויתי חוויה שלא יכולתי להתעלם ממנה יותר, ואני בחרתי ללכת ולחקור את הנושא הזה, להבין מה זה הדבר הזה, למה הוא בא, לא תכף נשמע מה אתה עשית עם זה, ואני היום, כמו כל אדם פרקטי, לקחתי את זה לחיי היום, פחות מתעסקת עם הסיפור של זה, בכלל עם הסיפור של עצמי, אני חושבת שהוא פחות מעניין, אני חושבת שמה שאני עושה עם זה היום ללוות אנשים במסע שלהם, זאת המתנה הגדולה שבגינה אני בכלל שווה לי לשתף את החוויה הזאת בתוך הפודקאסט שלנו. כי גם אתה היית איש שב"כ. נכון. ולא התעסקת בכל העולם הזה, או אולי התעסקת בו באופן אולי אחר, ובעקבות האירועים האלה, כנראה שהיית צריך 3 פעמים בשביל להבין משהו, כי זה לא קרה אחרי פעם אחת, הפכת מקצה לקצה, מלהיות מטפל. יודעת, הייתי ילד מאוד מאוד שובב, מאוד. אם היו מאבחנים אותי אז, אני מניח שבתחילת הדרך הייתי ADHD, עם היפרי, כאילו בן אדם מאוד מאוד אקטיבי, שכל הזמן רוצה לזוז, וזה מה שאמא שלי תמיד תיארה, הולך לשחק כדורסל, לא לומד, כל הזמן בתזוזה, ובגיל 16 שקיבלתי את החוויה הראשונה שנפל עליי שער, ששם יצאתי החוצה וראיתי את עצמי, אז זה כאילו, כשחזרתי, הורידו לי את ה-H, הייתי ADD. וכאילו כל חוויה כזו, שאני חוזר, אני יותר ויותר כאילו בתחושה מתרחב, יש לי התרחבות פנימית, אני יותר רגוע, אני יותר שלב, אני רואה את הדברים אחרת, אני כאילו מסתכל על הכל, כאילו, חבר'ה, אתם לא מבינים, כאילו יש משהו שם למעלה שאנחנו לא צריכים לפחד ממנו, זאת לפחות הייתה החוויה שלי. החוויות שלי היו ממש להיכנס כבר לתוך המנהרת אור הזו, ולראות את הישויות, ולדבר איתם, אבל לא בשיח, זה לא אצלי, אתה לא מדבר למעלה, לא. אתה גם בלי גוף. נכון. אתה כאילו חווה, כאילו יש לך 300 עיניים, 360 מעלות, אתה רואה הכל, חווה הכל, מרגיש הכל, משהו שכאילו אי אפשר אפילו להסביר אותו. אבל למה? מה זה תרם לך היום בחיים שלך? זה הייתה נקודת הכנה למה שאני עושה היום. כלומר, בכל עלייה קיבלתי עוד ידע, גיל 16 זה עדיין היה צעיר מאוד, אבל פתאום פגשתי אותם, אז הבנתי שאלה האנשים שמלווים אותי גם פה היום, ואחר כך בגיל 25 עם אמא שלי, שליוויתי אותה, זה קרה לי, החוויית מוות השנייה קרתה לי תוך כדי המוות של אמא שלי. אני נכנס איתה לתוך החוויה שיוצאת מהגוף, והיא מסבירה לי ומראה לי את כל מה שאני ראיתי בגיל 16 ולא ידעתי להסביר. זאת אומרת, היא השלימה לך. היא השלימה לי המון פרטים, וגם כשחזר... ואז אתה כבר קולט שאתה אתה הולך ללכת לדרך אחרת? כי היא אמרה לי כבר כל השנים, אתה תהיה מטפל. וואו. כן, היא הייתה, תמיד יש סרטים, בשנה שהיא אמרה לי שהיא חולה, קניתי מיד את מצלמות וידאו של האלה, של פעם, של M7 הזאת, והתחלתי לתעד אותה, והיא כל פעם בתיעודים היום, כשאני נגיד בודק, אני רואה כל הזמן שהיא אומרת לי את הדברים האלה. וואו. התעלמתי קצת, כי לא רציתי להיות שם יותר מדי, עוד לפני שיצאתי בפעם השנייה, וכשיצאתי איתה הבנתי על מה היא דיברה. נגיד בשבעה, למשל, לא היה לי שום צורך בלהיות עצוב, הפוך, אני כאילו אמרתי, וואו, באיזה מקום נהדר היא נמצאת. ובפעם השלישית, שזה היה בבנקוק, בתוך עבודה מבצעית, נפל עליי דבר שנקרא קלטז, קולט נתזים, זה 30 קילו מלא ברזלים וכאלה, וזה הפיל אותי, ושם אני עולה לקבל את כל ההדרכה, זה היה ממש קרוב לקראת השנים שאני מתחיל לטפל. כלומר, אני חוזר אחרי זה, ומבין מה אני הולך לעשות, לא תמיד זה היה ברור ובהיר, אני פוגש הרבה מורים בדרך, 2 מורים גדולים שלי, זה מלכה קריינר, שעם בעלה אולי יום אחד נזמין אותו פה לפודקאסט, לספר אירועים שהיו לי איתו גם כן במהלך השירות.
ואת עוזי אלי חזאי, איש האתרוגים, שכולם מכירים אותו כאיש כזה מאוד מצחיק, אבל היה אדם מאוד עמוק, שנותן לי הרבה מאוד הכנה וידע לקראת הפעולה, שמשלימה לי את החוויית סף מוות שאני חוזר בפעם השלישית. הבנתי כשאני חוזר לארץ, ואני מתגייס שוב פעם, כאילו לשירות פעיל, בתפקיד שהוא בכלל בסייבר, אני מבין ששם אני צריך להוציא שיטה. אני חזרתי בסביבות 98 לישראל, 1998, ב-1999 אני מתחיל עבודה מבצעית, לומד, אני פחות מתעסק בזה, וב-2000 אני מתחיל להוציא את השיטה. תראה איזה קטע. זה בדיוק מה שהסברתי, איך כל אחד מאיתנו בכלל לקח את הסיפור הזה למקום אחר, את החוויה. ברגע שהתחילו החיים החדשים שלי, אני יצאתי עם תובנה מטורפת, מעבר לעובדה שיש עוד מרחב. זה שאין שום דבר בחייך שאתה יכול לברוח ממנו, ולא תחזור לפגוש אותו בצורה כזאת או אחרת, עד שתפתור את הבעיה. זאת אומרת, אם יש משהו מדהים. שמגדיר אותי בדרך שבה אני עושה ומתבוננת ועובדת עם אנשים, זה כל אני קוראת להם האבנים האלה בנעליים, שלפעמים אנחנו מנסים להתעלם מהם ולהמשיך קדימה ולא להתייחס אליהם, ותכף אני גם אראה איפה אתה פוגש ואיפה אני פוגשת, כי יש הבדל מאוד, יש גם חיבור אבל גם הבדל מתי אנחנו פוגשים אנשים. אז בסוף אדם יפגוש את האתגרים שלו, את הפחדים שלו, את הטעויות שלו, לא יודעת אם זה טעויות, כנראה שלא, אבל... כל לפי התוכנית. בדיוק. אבל אותם דברים שהם לא, הוא לא מקבל תוצאה שהוא רוצה, ואתה יכול לנסות להתעלם מזה. אתה יכול. אבל אתה לא יכול להעלים אירוע שאתה מוזמן להתאתגר בו ולפתור אותו, להעלים אותו מחייך. זאת אומרת, יהיה לך מאוד מאוד מאתגר לא להתמודד עם אותם אתגרים שיגיעו בעקבות זה שאתה לא פותר את הבעיה. עכשיו תראה איך אנחנו מתחברים. אליי מגיעים אנשים שרגע יכולים להתבונן באבנים האלה מדי פעם, ולראות איזה מקומות שבהם הם מוזמנים רגע to face, whatever, to face it. ויש אנשים שבוחרים לא. גם ברגעים האלה הם בוחרים להמשיך אני קוראת לזה להיות עקשנים ולהיות צודקים, ובסוף, בשלב כזה או אחר, הגוף כבר לא יכול רגע להכיל את אותה, הוא כבר לא עמיד לאותה עקשנות שבה אני חווה שם את אותם חוויות עוד פעם ועוד פעם, ובדרך כלל זה תמיד גם מתגבר, זה אף פעם לא נשאר באותה רמה. זאת אומרת, אם לא פתרת משהו, אתם מוזמנים המאזינים להסתכל על החיים שלכם, יש שם איזשהו אתגר בחייכם, שאתם כרגע מתישהו בוחרים להתעלם ממנו, תסתכלו רגע אחורה, האתגר הזה תמיד חוזר. זה החיים, הוא תמיד יחזור, והוא תמיד יחזור, והוא יהיה יותר מאתגר. זאת אומרת, לעולם החיים יפגישו אותך עם אותו אירוע שאתה אמור לפתור, ויחמירו את המצב עד שלא תהיה לך ברירה. בול. אתה פוגש אותם ממש במקום של, אני קוראת לזה, אתה קראת לזה המדרון, אני קוראת לזה אולי התחנה אחת לפני הסוף, שבהם, תקשיבו טוב, או רגע תעצרו, ובאמת, באמת, תקשיבו למה אתם עדיין מתעקשים ומשמרים, ובעקבות זה חטפתם מחלה, כזאת או אחרת, ואם זה מה שאתם בוחרים, אז בסדר, הרי בסוף אתה רק יכול, רגע, אתה תכף תספר בעצמך, אתה רק יכול רגע לתת להם אפשרות רגע להתבונן, ולראות מה קורה שם ואיך הם יכולים אחרת. אז אני קוראת לזה, אני אולי ברפואה המונעת, ואתה ממש פוגש אותם בדקה ה-99, שבהם יש להם בחירה. אמיתית. או לעבור לרפואה מונעת גם. כן, כן, בול. או לחיות או למות. לחיות, אם אני רוצה להמשיך לחיות, אדם שחולה, תתקן אותי אם אני טועה, אם הוא רוצה לחזור לחיות, הדבר הראשון שהוא צריך להתמודד איתו, זה לפתור את מה גרם את המחלה. זה ממש מדהים לראות איך הדרכים שלנו הן מצטלבות. אני יכולה לראות בוויקנד, בסדנה שאני מעבירה, אני כבר עושה אותה 26 שנים, פגשתי כבר לא מעט אנשים, אני יכולה לפגוש את הפוטנציאל של אותו אדם לחיים הכי מלאי הגשמה ואושר ושמחה. והאדם הזה יישאר שם, אני אומרת, הוא רגע עצר בבנימינה לפני שהוא הגיע לצפון. בול, ממש ככה. ואתה, אני שואלת אותך,
אני אגיד לך מה קרה לי שם כמטפלת. קודם כל, החוויה הזאת לפגוש אדם ולהגיד לו, תשמע, אני רואה אותך, בוא, you can do it, באמת, אני יודעת שזה נשמע נורא מפחיד, וזה נורא מאתגר, ואתה חושב לעצמך, איך עכשיו אני אעשה את זה, וזה לא משנה אם אתה נפגש במקומות האלה באתגרים, מול הילדים שלך, כי הם המורים הכי גדולים שלך, או מול ההורים שלך, כי הם, אני תמיד אומר, יש שני חוזים שלא ניתנים להפרה, ההורים שלך והילדים שלך, או בעסקים שלך, או בזוגיות שלך, אבל בסוף אתה נפגש עם אותו אירוע. אני פשוט רואה שאם הוא רק יסכים רגע לעלות חזרה לרכבת, לצאת מהספסל הזה, תעלה חזרה לרכבת, תתחיל לנסוע, יקרה לך ניסים בחיים שלך. ואתה פוגש את אותם אנשים שלא משנה מה הם יפגשו, ולא משנה כמה כאב הם יחוו, או כמה תסכול, או הפחד הזה שלהם מלעלות חזרה לרכבת, הם נשארים על הספסל, ואז מה שנקרא ההדרכה, או לא חשוב איך קוראים לזה, כל אחד יקרא בשם אחר, אומר, לא הבנת? אוקיי. אז כדור הארץ הוא כדור לימודים, אנחנו באנו לפה להתפתח, ואתה תבין, ואז האדם הזה חוטף מחלה. ארז, יש לי שאלה אליך כמטפל. בסוף אני פוגשת אנשים בוויקנד, שבהם אני באמת יכולה לחוות ולראות את הפוטנציאל שלהם. וחלק מהאנשים יעלו חזרה על הרכבת, וימשיכו לתחנה הבאה, ויעברו את האתגר, ואת הפחד שמאוד לפעמים נראה כזה משהו שהוא בלתי אפשרי, ומה שנקרא, יצאו לחוויות חדשות, ולחלק את המתנות שלהם פה בצורה נוספת. אבל מה שמסקרן אותי, הרי בסוף גם בסדנה שלי, אני אומרת לאנשים, חבר'ה, אי אפשר לברוח מקונפליקטים, אי אפשר, אתה לא יכול לברוח מזה. כנראה קונפליקט הזה הגיע לחיים שלך, שתתמודד איתו, תפתור אותו, ותעלה כיתה מא' לב'. מה שמסקרן אותי זה, הרי בסוף הם מגיעים אליך בשלב שהם לא הסכימו לזוז. זה אנשים שירדו לספסל בתחנת רכבת, בדרך לבנימינה, ונשארו בנתניה. והם בסוף, הגוף שלהם שם לא יכול כבר להכיל את אותם תסכולים, פחדים, הגוף אומר להם, שומעים רגע, זהו. מה אתה פוגש יותר? אלה שכשמגיעים אליך, כשהם כבר חולים, אבל הם באמת בהתמסרות לתהליך, או גם שם אתה פוגש אנשים עדיין נלחמים בכל הכוח להחזיק את whatever קוראים לזה, את הפחד, פעם הייתי מתאבד שיעי, הייתי מקבל את כולם. היום אני יודע לקבל את אלה שאני מרגיש את הפוטנציאל להשתנות. כלומר, מגיעים אליי היום יותר אנשים שמבקשים את השינוי. כשהם מבינים שכשאני מסביר להם על ארכיון חי, שחי להם בתוך הגוף, שכל קונפליקט יש לו בדיוק את הסיבה למה הוא הגיע. והם מוכנים, אני אוהב נורא לעבוד איתם, ויש את הפוטנציאל. היום כבר פחות ופחות מגיעים אליי אנשים שבאים לבדוק. איזה כיף, איזה יופי. זה שאלה גם של רמת תודעה. נכון. אוקיי, אז חשוב לי רגע שנסכם את הפרק הזה בהבנה של שנינו, שכל אחד פוגש את התובנה הזאת אצל האנשים שהוא פוגש בדרך שונה ואחרת. זה שאתה לא יכול לברוח מאתגרים שמופיעים בחיים שלכם. אי אפשר לברוח מהם. ובדרך כלל אני פוגשת בשלבים שהם מגיעים אליי. אני פוגשת אנשים שנגיד יפגשו אתגרים מאוד גדולים מול הילדים שלהם, כי הרי אני לא יכול להגיד, מה אני אגיד, אתה לא הילד שלי יותר, אני אפגוש שם אתגרים שמפגישים אותי עם מקומות שהם לא פשוטים. או אני אפגוש את זה דרך ההורים שלי, שזה שני סוגי חוזים שאנחנו לא יכולים הרי להפר אותם, מה תגיד? את לא אמא שלי? היא אמא שלך. ומה שאני פוגשת בתשובה שלך, זה שבסוף אתה פוגש אנשים שלצערי ולצערך, מגיעים לשלב כבר שבו הם חייבים להתמודד ואין להם ברירה, והם משתפים עם זה פעולה. זאת אומרת, מה שאתה בעצם אומר, תתקן אותי אם אני טועה, זה שאתה רואה בתקופה של העידן הנוכחי, זה שכשאנשים כבר הגיעו לשלב שבו הם הפכו להיות חולים, הם משתפים פעולה עם הרצון להבריא. לגמרי, באמת, נכון. אז אני אשמח לתת ככה איזשהו משפט השראה שאני מזמינה רגע את המאזינים לחשוב עליו. ואני מזמינה אתכם לחשוב מהו האתגר שאתם היום נפגשים בו, מתמודדים איתו, אולי כהורים, אולי כבני זוג, אולי בתחום האישי שלכם, אולי בתחום אחר, ותשאלו את עצמכם, האם אתם יכולים אולי לזהות
איזשהו סוג של pattern שחוזר ומפגיש אתכם עם אותו מקום שבו אתם אולי מאתגר לכם, מפחיד לכם, אולי אתם לא יודעים איך, ואתם רגע רוצים לפתור אותו, ורוצים רגע להגיד לעצמכם, מגיע לי לחיות חיים יותר של השלמה ושל צמיחה ושל התפתחות, ואני מעוניין לפגוש. איזה טיפ אתה היית נותן, או איזשהו משפט השראה דווקא לאנשים החולים שאתה פוגש, ויש כאלה שעכשיו מאזינים, והם עדיין לא הגיעו אליך. מה היית מזמין אותם להתבונן? אני מסביר תמיד לאנשים שמגיעים אליי, שהם באים מתוך מילה שאני לא חושב שצריכה להיות בז'רגון היום. אתם לא חולים. אתם כן מאותגרים. המחלה היא בעצם באה לדבר איתכם, עם האני הפנימי העמוק, שמבקש להבין. אתם רק צריכים להבין. ברגע שההבנה מתקיימת, הריפוי כבר כאן. מדהים. אז קודם כל, אז תודה רבה על פרק מרתק. ואני כבר ממתינה להתחלתו של הפרק הבא. כמו שקראנו לפרקים האלה, זה מפגשים. אני זוכר שנפגשנו, אני חושב, היה לנו איזה מפגש לפני 9 שנים, שהמלצתי לראות סרט שנקרא המפגש. והיום אנחנו מקיימים את מה שאז אמרת. אנחנו מייצרים מפגשים שמדברים בדיוק על דברים שכל כך מדברים עליהם וגם קצת לא. ואלה המפגשים שאנחנו רוצים ליצור כרגע עם קהילת מאזינים שלנו. שאנחנו בו, בעצם קודם כל אנחנו מאוד נהנים. מאוד. 2, אנחנו מתפתחים, ואני מקווה שאנחנו רגע תורמים, גם אם זה רק דבר אחד קטן, למי שמאזין לנו. אז תודה רבה למי שהאזין, ובריאות שלמה. תודה רבה, תודה עירית. חיבוק גדול. בריאות שלמה, והכל לפי התוכנית.